תנו לשמש לעלות. נכון, לא אנחנו המצאנו את זה, אנחנו אבל בהחלט הולכים לנצל את זה. בואו, הצטרפו לכלכליסט לנסיעת מבחן במיני קופר אס קבריולה ביום חם במיוחד של שמש קופחת. קדימה, נצא לדרך. מיני קופר אס קבריולה היא גרסתה פתוחה של מיני קופר אס, שהיא בעצמה הגרסה הספורטיבית של מיני קופר, שהיא הגרסה הספורטיבית של המיני. מבלבל, נכון? אז כדי לעשות סדר, לקופר אס קבריולה יש מנוע בנפח 2 ליטרים, ולמנוע הזה יש טורבו, ואגזוז שמייצר הרבה רעש והרבה פיצוצים. זה מכוון וזה כיף. התנהגות הכביש של הקופר אס קבריולה מצוינת, רק ההגה מעט חסר תחושה, וחבל, לא מגיע למכונית כזו הגה חסר תחושה. רגע, לא לשכוח, לקופר אס קבריולה יש גג נפתח מבד, אפשר לפתוח את החלק הקדמי שלו בלבד, כמו במכונית טרגה, כזו עם גג חצי נפתח, ואפשר לפתוח את כולו. במיני הזו יש גם הרבה גימיקים מטופשים, חלקם ממש מיותרים, כמו כונס האוויר הגדול שקבוע במכסה המנוע. בדגם הקודם הוא נועד לקרר את מקדש העל, בדגם הזה אין מקדש על, הכונס חסום בחתיכת פלסטיק. גם הצבעים שמסביב ללוח המכוונים שמשתנים בלחיצת כפתור לא ממש מיועדים למי שרוצה לנהוג מהר. וגם תא הנוסעים מעט צפוף ופחות מעניין מהדורות הקודמים של המיני קופר. בדגם הזה יש גם הרבה אלקטרוניקה לא נחוצה, מצב נסיעה חסכוני, מצב קישור לאינטרנט, פירוט טיפולים, חרטה ברטה. בשורה התחתונה, מיני קופר אס קבריולה מיועדת למי שאוהב לנהוג. אנחנו אוהבים. נסיעה טובה ובטוחה מכלכליסט.